היי, כנראה זה השעות חיפה TV, היום אני בקפה מוריה, ברחוב מוריה 105. והיום יש כאן יריד אוכל, אומנויות, וינטג' וכולי. מה זה העבודות האלה? זה אקריליק? יצא לי נכון? כן, אני מתפלא על עצמי. כל הכבוד. וזה את עושה? כן. מה השם? רובה. רובה? כן. ואת פה, אני מבין, פעם ראשונה, נכון? כן. את תהיי גם עוד חודש? בעזרת השם. כן? טוב מאוד. היי, מה נשמע? מה עושים עם המדבקות האלה? זה פשוט מדבקות, זה כרטיסי ביקור. שלכם? שלי. שלך. זה הכל עבודות יד? אוו, סקולנטים, אוו, חמודים.